נו. מה זה היה בעיה בשיחה? כן, אמרתי. בא. אתם מגיעים בדיסקונקי שלנו. לא יודע. עוד מעט צריך להגיע אבל המגפון שלך. נראה אותו, אם הוא טוב, בוא נזמין כמה כאלה. סבבה לגמרי. שלב, לאן הלכת? אני לא הלכתי לשום מקום? let's the game. באמת? כן. לא, התנתקתי. שנייה, אני מתחבר שוב. ואני לא מבין למה זה עושה לי fail to quick weapon, פתאום אני רואה שאין לי שחקן. אוי נוד.